החיילים בצה"ל, לכל היחידות שנמצאות בצה"ל, עובר מיחידה ליחידה, מגייס, עובר לכולם, נותן את הכל מהלב. ברגע שהגיע אליי לפני שבועיים, שלוש, הגיע אליי למשרד, אמר לי, הדבר הכי חשוב לעכשיו, ממה כל מה שביקשת ממני, זה להביא את דברים לחיילים של 299. לא מעניין אותי לא גולני ולא מעניין אותי אף אחד. זה לא אמר את זה סתם, חשוב לו. חשוב לי מאוד לתרום שהחבר'ה שלנו בעידה ובכלל הדרוזים שיהיו חלק מהצבא וחלק ממדינת ישראל וחלק מכל הדברים שאנחנו עושים ביום יום. זה מאוד מגיע לו הערכה. מאוד אנחנו מודים ומעריכים את מה שהוא עושה למען חיילי צה"ל וגם למען החיילים של 299. הוא ימשיך ללוות אותנו, הוא ימשיך לתת לנו, ומי שחסר לו איזה משהו או כזה דבר ואחר, אז גם הוא יעזור וייתן. הוא נותן את הדברים מכל הלב. אני לא רוצה להרחיב, למה אנחנו מכירים הרבה שנים, אבל בכל זאת, תודה רבה ליון, תודה לכל, תודה, תהיה תבורך.